מה אתה מחפש שם ברני? את המצחיק? התחלנו את הנסיעה לתל אביב, ייקח לנו 5 שעות על פי הווייז. ייקח לנו שעה. אז זהו, בוא נראה מה הולך לקרות פה. במקצוע הם שניהם נוגה קדם. למה בוונוס? כי נוגה הייתה פקצה, היא נכנסה לחדר פעם ראשונה והיא הייתה בפחד, פחדה ממש, היא ראתה את איזקוב. זה באמת לא הסיפור שאני שמעתי. ונוס עם פיר, ונוס זה נוגה. כן, אבל זה לא הסיפור שאני שמעתי. מה את שמעת? אז למה את שואלת אם את שמעת? כי אני לא הייתי במצלמה ברגע הזה. אז תצלמי את עצמך ותגידי את הסיפור. אני לא זוכר. את כל כך טוב את הפאקינג סיפור של הלהקה שלי! בסוף כל הסרטון יהיה שקיעה. סקסי משהו.